צמחים בחלל, כתבה ריקי זקן. אני ואתה שווים, שנינו הולכים ושווים, לעתים משתובבים. לזה יש כאב, לאחר יש שמחה, היום זה היום שלו, מחר יהיה שלך. היום אתה כאן, אולי מחר תעזוב, ורק מחרתיים תבין שזה טוב. הרגע ינוע ושנינו נגדל, כי אי אפשר לעצור את הגלגל. שנינו צמחים מתבוננים בחלל, ולא יודעים בכלל אם יש צמחים בחלל. ואם יש צמחים בחלל, הם צמחים שווים, זה הכלל. לזה יש כאב, לאחר יש שמחה, היום זה היום שלו, מחר יהיה שלך.